איך מוגדרת מחלת נפש ביהדות? שאלה ראשונה. ושאלה שנייה, אם אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו, איך זה קורה שאנשים מחמת צרות ואסונות שניחתים עליהם או ניתחים עליהם חלילה מגיעים למצב של אי שפיות, ולפעמים אף למצבים גרועים מהם שאני לא מעוניין לעסוק בהם כאן מסיבות מובנות? תשובה: מחלת נפש ביהדות היא הגדרה מאוד ברורה. האומרים למר מתוק ולמתוק מר, האומרים לאמת שקר ולשקר אמת, זו מחלת נפש. המונח מחלת נפש שמשתמשים בו היום ברחוב או בשוק הוא לא הגדרה אמיתית, הוא הגדרה לא נכונה, ולדעתי גם הגדרה פוגענית. אנשים שיש להם כשלים במערכת ההתנהגותית או הרגישית שלהם הם לא חולי נפש, יש להם נפש ככל הנפשות של כל בני האדם. יש להם כשל מסוים גופני ולא נפשי, מוחי ולא רוחני, שגורם להם או לניתוק מן הסביבה או לתסמונות שונות ומצערות ומכאיבות מאוד. הנביא, אומר הרמב״ם, הנביא מסביר מהי מחלת נפש. נפש חולה, אומר הרמב״ם, שהבין גם בגוף וגם בנפש, כשהנפש חולה, הכוונה היא שהנפש של האדם מאבדת את כושר השיפוט הרוחני שלה, והיא אומרת לאמת שקר ואומרת לשקר אמת. אומרת למר מתוק ואומרת למתוק מר. אומרת אמן לחיי שעה ומתעלמת מחיי עולם. זו מחלה של הנפש. איך ייתכן, אומר הרמב״ם, שהנפש האלוהית שנחצבה מתחת כיסא הכבוד וניתנת באדם, איך ייתכן שתשכח צור מחצבתה ותאמר למר מתוק ולמתוק מר? זוהי, על פי היהדות, ההגדרה של מחלת נפש. אני מבין שהתכוונת לשאול משהו אחר, אבל השתמשתי בשאלתך כדי להקדים את ההקדמה החשובה הזאת, משום שאני יודע שישנם הורים שמתמודדים בהתמודדויות קשות מאוד, גם אם הם מאמינים באמונה שלמה שכל מה שהשם עושה הוא לטובה. יש להם ימים מאוד קשים, ימים של שבר לעומת ימים של התעלות, והאנשים האלה פעמים, בגלל כל מיני סיבות שלא תלויות בהם, לפעמים הם מתביישים במצב שהם נמצאים בו, ופעמים שהם גם גורמים לכך מחמת בושתם להימנע מלהיעזר בארגונים וברשויות שמעניקות היום הרבה יותר מבעבר לילדים כאלה או לאנשים כאלה, רק מפני שהם מתביישים. לכן הקדמתי את ההקדמה הזאת, כדי שידעו שהקרובים לליבם והאהובים עליהם אינם חולי נפש, הם חולי גוף. וכמו שלא צריך להתבייש בילד ששבר את היד, לא צריך להתבייש בילד ששבר את הראש, או את מה שיש בראש שנשבר לו, כלומר את המוח שלו. לשאלתך, גברתי, כיצד מתייחסת היהדות לאנשים או לילדים שהגיעו לעולם פגועים? פגועים במוחם. מה הם אמורים לעשות בעולם הזה? למה הם כאן? הרי ממצוות הם פטורים. אז מה בדיוק הם עושים כאן? אני לא צריך לספר לך שכשהיה מגיע ילד פגוע מוח אל החזון איש, הוא היה קם לכבודו. כי החזון איש לימד שלפעמים יורדת נשמה גבוהה מאוד לעולם מחמת
שנותר בה לפי דרגתה איזשהו דבר שמתקדקים איתה מחמת עוצמתה וגדלותה, והיא מגיעה לעולם הזה בצורה כזאת כדי לעבור את התהליך בעולם הזה, אבל בלי שהיא תוכל לפגוע במה שהיא כבר עשתה, ולכן היא פטורה מן המצוות ומגיעה בצורה כזאת. אלו לא דבריו של החזון איש בלבד, כך אמר לנו גם הצדיק הגאון רבי שלום שבדרון זכר צדיק לברכה, וכך הוא סיפר גם בשם החפץ חיים. לכן אם אנחנו שואלים כיצד מתייחסים לילדים מן הסוג הזה או לאנשים שחס ושלום לוקים בכל מיני תסמינים מן הסוג הזה, אנחנו מתייחסים אליהם כנשמות גבוהות מאוד שהגיעו לעולם הזה, ומכאן הכבוד העצום שאנחנו צריכים לרכוש להם. לגבי השאלה הנוספת בדבר אנשים שנסיבות החיים גרמו להם לאבד את שפיותם, שהוא דבר שלא מסור לאדם, כאן אני חוזר לדברי הרמב״ם בהקדמה למסכת אבות. הרמב״ם אומר שהתורה לא מצווה על בני האדם מצוות, וגם לא אוסרת וגם לא מצווה עליהם לא לעשות עבירות שאינם תחת בחירת האדם. כלומר, אם הקדוש ברוך הוא כותב בתורתו לא תרצח, לא תגנוב ולא תנאף, זה אומר שהאדם יכול לגנוב ויכול לא לגנוב, ולכן אומרים לו אל תגנוב. אבל אין הקדוש ברוך הוא מצווה ציוויים שאינם תלויים בבחירה, ולכן לא תמצא, אומר הרמב״ם, ציוויים שעוסקים בתהליכים אוטומטיים שמתרחשים בגוף. לכן, אם אדם חס ושלום הגיע למצב שהוא סובל מאי שפיות, זה לא בחירתו. זה מפני שהגוף שלו קשל תחת המעמסה הרגשית שהחיים סובבו והובילו אותו עליהם. לכן, הוא לא אשם במצב שלו, והשאלה היחידה היא, למה הקדוש ברוך הוא גרם לאדם כזה להגיע למצב הזה? אבל ודאי שלא מדובר בניסיון, שהרי הוא לא היה יכול להתמודד עם הדברים האלה. מדוע אם כן הקדוש ברוך הוא הביא על האדם מצבים קשים כל כך? אינני יודע, וזה כבר פעם שלישית שאני אומר את זה היום, לא כל כך נעים. אני תמיד נוהג לומר, ואני לא אומר את זה בציניות, אני אומר את זה בצער, ליבי יוצא פעמים רבות לאנשים שיש להם סבל, והם מבקשים תשובות באמת כדי לקבל אותם, אבל אני לשקר אותם לא רוצה, ולהגיד להם אמת אינני יכול, כי אני לא יודע אותה, ולכן אני מעדיף לשתוק. אני רק אומר במאמר מוסגר שמעולם לא נתמניתי להיות עורך דין של ההשגחה העליונה, ומעולם לא עסקתי בהנהלת חשבונות במשרדיו של הקדוש ברוך הוא. אני באמת לא יודע. מה שאנחנו כן יודעים זה שאין דבר שמתרחש בעולם במקרה, ואם אנחנו חושבים שכן, דיינו שנקרא מפרשת וישב עד פרשת ויחי את תהליך מכירתו של יוסף ועלייתו לגדולה, ונבין שאין נסתר מנגד עיניו, ושאין הקדוש ברוך הוא חס ושלום מביא על האדם דברים שלא ראויים לו.